שתיים. מה הוא רק את השתיים, אני רק שלוש, אני הכי טוב בו, זה אומר הדבר הכי טוב בו. היה לא עולג בודוז. היה לה גיא בודוז. עם הגיא. בודוז. תראה לי למחמץ. טוב. אל תדוד. בולה, איזה צליד. עוד שיהיה אני חרש. אני כבר יוני. לא אוכל כבר איתך, די! מה זה? ריקו שטוקי, נושך לי את הביצה. אתה לא מכיר את הקריזה שלך. מי בקום טרולים? אני לא... עולה, כמה קיבלת בהיסטוריה? והיום, בפרק חדש, אנחנו נעשה לכם הדרכה. גייס, תודה מרסי השראה! אוי, דקה, אני בודק אם יש לי בית ריק, דקה, אני בודק אם יש לי בית ריק, חכה. אם מישהו בבית, אין אף אחד בבית. עולה, סטוק! זה החמור. חיים שלי יודי. מי חמודי פוצ'י? חמודי פוצ'י. אני. מה, רק קוקיז אין קרים טעמתי וזה הכי טעים שיש. איך קוראים לזה בעברית? לא אחי, זה בא שלך. לא, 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 לא מחפש את הרוצים. בשכונה כולם יודעים. בוא לדיסקור, דוד מלכה מאתגר אותך פה. מי זה דוד מלכה? עמי. היום שרנו את השיר הזה. וגם הצטלמתי עם נענח נחנף במומור. אישה מסמל את המהות ואת המסר. המילה אגו בגימטריה היא 10. אה, איזה קטין אתה, קטין אתה, אני אומר קטין קטין, אבל עם גדיר. שני, שני, במילה אחת, במילה אחת שני, תתארי את הוליד, במילה אחת. חמוד. אתה יודע, יש דף בפייסבוק שמעדכן את המצב היומי של שמעון פרס. הדף הזה מצחיק אותי. סורי, קיילה, אני אוהב את הדף הזה. כמו בבית חולים? כן, הוא מת. הוא מת. איזה שבת שאני, אני בשיעור נחשון ואני מדבר איתך. היה אמורה, זה מביך, אבל... נשבע איזה חמוד. אני מתאג אותך, הלב שלך נמס ברוב שהוא חמוד. אתה יודע מה שיר טוב? שיר שהולך ככה. סונו מלרמי, מייטטי נסון, מייטי נרחו, ראסטו ויאן. חריף כמו תפוז, תפוז הוא בכלל לא חריף. עצרו את הבן אדם הזה לפני שאני קורא לשריף.